כתוב בפרשת השבוע, פרשת נוח, שכאשר נגמר המבול, הפסיק המבול, שלח נוח את היונה לראות האם הארץ התייבשה, או בלשון הפסוק, הקלו המים מעל פני האדמה. ואז את אומרת התורה, ותבוא אליו היונה לעת ערב, והנה עלי זית טרף בפיה, וידע נוח כי קלו המים. שואלים פה שאלה, יש פה שאלה, מה זה משנה לנו לדעת שהיונה חזרה לעת ערב? ואם היא חזרה בצהריים או בבוקר, מה זה משנה? הרי אין דבר מיותר בתורה. תורה בכל מילה, בכל אות, היא באה ללמד אותנו משהו. מה זה משנה שהיא חזרה לעת ערב? ואומר אחד מגדולי הפוסקים והחכמים בדורות האחרונים, רבי יעקב עמדין, בספר שנקרא מגדלוז, אומר דבר נפלא. אומר, וזה סוד מסודות הבריאה ורמז לקדושת השבת. אותו היום שנוח שלח את היונה, זה היה בפעם השנייה שהוא שלח אותה, והיא חזרה לעת ערב ועלי זית ובפיה, זה היה יום שבת. אומר רבי יעקב עמדין, והקדוש ברוך הוא הטביע טבע בבריאה, היונים לא קוטפים מהמחובר ביום השבת. לכן היונה ראתה שיש כבר עצי זית, ואפשר להביא כבר סימן שהארץ התחילה להתייבש, חיכתה עד מוצאי שבת, ואז כתפה את העלה והביאה את זה לנוח, וזה מה שכתוב, ותבוא אליו היונה לעת ערב. ומכאן, כתוב בחז"ל, במדרש שנקרא שוחר טוב, שבעזרת השם שיבוא משיח צדקנו, נראה איך כל הבריאה מספרת כבוד השם. וכאשר יבוא יהודי לקטוף מעץ בשבת, אז מעל העץ יהיה אור, אסור לקטוף אותי בשבת. היום זה עדיין בעלמה ובהסתרה, כי זה הזמן שלנו. ואומר רבי יעקב עמדין, שתי סימנים השאיר הקדוש ברוך הוא לקדושת השבת. אחד, נער סמבטיון, שנהיה רגוע ושקט ביום שבת, והדבר השני, יונים לא כותבים מן המחובר ביום שבת. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.